את האמת אני אגיד לך, אשתי ברגע ששמע, אשתי אחרי לידה, אנחנו עם תינוק בן כמה שבועות בבית, ברוך השם עשינו ברית, וברגע שהיא שמעה על המיזם, נתנה לי יד חופשית, לא צריכה אותך בבית בימים כאלה. הימים ימי מלחמה, ובבני ברק נרתמים לסייע. הרחוב הזה בדרך כלל, יש פה חתונות כל לילה, עשרות, כולם מכירים את הרחוב הזה מהחתונות, בתקופה הזאת הרחוב משנה את צורתו, והרב מנחם קרמל, שהוא בעצם הבעלים של הבניין הזה, נתן לי הוראה בלילה הראשון של המלחמה, איך שיצא החג והתבשרנו על התקיפה הנוראית, להסב את מתחם האולמות למתחם אירוח באופן מיידי. המצב בישראל קטסטרופה, ובבני ברק לא לוקחים סיכון. כל ילד מקבל צמיד איך שהוא נכנס לפה, כדי שנדע שחס ושלום אם הוא יאבד עם משהו יקרה, שנדע לאתר אותו. על אף המרחק של הילדים מכל הטילים, הטראומה עדיין קיימת. חשבו שהגיע מחבלים. מה חשבו? שהגיע מחבלים, ואז אחרי זה כולם בחרו, בסוף אמרו לעצור, גם אם היה מחבלים אמרו לעצור, כי היה מסוכן, כל אחד נפל על השני. וואו. לצערי, כמו כל עם ישראל, נקלענו לאירוע, אף אחד לא יודע מה מצפה לנו. כשנכנסנו לאירוע, לא ידענו עדיין מה ערוך לנו. ידידי דוב רבינוביץ', הוא הרים פה את כל האירוע. חשבנו מקודם שמדובר פה, שאנשים יגיעו לפה, יתאחו וילכו הלאה, אבל המצב, לצערנו, אם היית בוכה, אנשים נכנסו כאן היום עם דמעות ביניים. אנשים ישבו פה על הרצפה, לא היה להם לתת אוכל לתינוקות, אבל ברוך השם, עם ישראל הביאו פה מכל הבא ליד, מטרנה, טיטולים, דברים, חטיפים, וכמובן, כל מה שהיה פה היום, הלך, רוקנו הכל. טלפון שקיבלתי מקודם, יולדת שגרה בעיר נתיבות, היא ילדה פה בבני ברק, היא מחר משתחררת בבית חולים, ההורים שלה גם גרים בנתיבות, אז הם גם באים לבני ברק, ואין להם איפה להתארח, הם יוצאים מבית חולים, תינוק בן יומיים, ביום שני הבא אמור להיות ברית נראה לי או משהו כזה, ואין להם לאן ללכת, זה פשוט מטורף. המראות והסיפורים אכן מזעזעים, אבל יחד ננצח. אנחנו כרגע בקומה העליונה, קומה הרביעית. פה אנחנו ערוכים לקבל מאות אנשים ללינה, אבל ללינה באופן זמני, עד שאנחנו משפצים אותם בדירות. ויש לנו גם המון אנשים, לא פחות מאנשים שפונים אלינו שרוצים להתארח, יש לנו אנשים שמתקשרים שהם רוצים לארח. במשך דורות הוכחנו שאנחנו עם היהודי מאוחדים. דבר אחד שיהיה ברור לכולם, אנחנו עם הנצח ואנחנו פה לנצח, עם ישראל חי, לא יעזור לאף אחד שום דבר.